חתונה גדולה היא חגיגית ומסיבתית, וקטנה היא אינטימית ומיוחדת. מצאנו מקום שנותן מענה גם לחתונה גדולה וגם לחתונה קטנה, ועדיין שומר על אירוע ברמה גבוהה. קבלו את חצר המלכה. מה את מעדיפה, חתונה קטנה או חתונה גדולה? אני אוהבת חתונה גדולה. יש יותר שמחה, יותר אושר, יותר אנשים, יותר קהל. כי זה יותר שמח, זה יותר גדול. אני מעדיף חתונה קטנה, אינטימית, עם כל המשפחה, אורחים, שיהיה שמח. זה יותר אינטימי, פחות אנשים, פחות המולה, פחות ריצות. שניהם מאוד יפים כי גדול זה יותר שמח עם כולם וקטן זה יותר אינטימי, זה יותר מרגש. חתונה קטנה, יש לה את הייחודיות שלה, חתונה גדולה, יש לה את היתרונות שלה, אבל השמחה היא אותה שמחה, ההנאה היא אותה הנאה, והחוויה של שלמות היא אותה חוויה של שלמות בחצר המלכה. כמה מוזמנים הגיעו לחתונה? 1200. תספיקו לראות את כולם? אני אשתדל. איך מכינים אוכל כל כך הרבה אורחים? הרבה דמעות, יזע ועבודה קשה. וצוות גדול שמתפקד ממש נפלא. מה מיוחד במנות שמוגשות בחצר המלכה? טיב המנות, סדר, האיכות, כל הדבר הכי קטן שיש בצלחת שמוגש. וזהו, בסוף מוצאים את הצלחת הכי יפה שאפשר. אחד המנות שאני אישית אוהב, היא נקראת קואטרו, פילה עגל איכותי. עם כבד אבז שבא עליו לצד צלעות כבש, עם מוח עצם ממולא בזנב שור. למה בחרתם להתחתן דווקא בחצר המלכה? המקום הכי מושלם להתחתן בו, שירות הכי מדהים, הוא האוכל מספר 1. מה כל כך מיוחד בחצר המלכה? קודם כל העוצמה, הגודל, אנחנו יודעים לשלב בין האולמות, יש לנו את עולם הנשף שיודע להכיל עד 1200 איש. הגדולה שלו שהוא נראה כמו נשף, אם זה השנדלרים, אם זה המבנה האדריכלי בפנימה, עולם הארמון מכיל עד 800 איש. שילוב של אלמנטים של מתכת ועץ שעושה את כל ההבדל. אנחנו נוכל לראות את החופה עם המפלים, עם האפקט של המים מאחורה, שזה אחד הרגעים היותר מהממים. יש לנו את עולם הפנטהאוז, שעולם הפנטהאוז הוא באמת יכול להכיל עד 400 איש. מי שאוהב קצת יותר מועדון, מי שיש לו חתונות קצת יותר אינטימיות, זה המקום בשבילו. מה הדבר שאתה הכי אוהב בחצר המלכה? אחד, זה הצוות המקצועי וההון האנושי פה והמשפחתיות שיש פה. 2, זה לראות חתן וכלה מחויכים אחרי כל אירוע. הכי חשוב.